הכנה לשינה. הרבש, מאמר 942. בעניין מוח שליט על הלב. אם הוא רוצה לעשות מעשים טובים, אז גם השכל נותן לו עצות איך להוציא לפועל. נמצא שהשכל משמש לאדם להלב, שהוא בחינת רצון לקבל. כמו הידיים והרגליים ושאר משמשים שיש לו לאדם. לכן אין עצה אלא לטהרת הלב אנו צריכים. ועל זה אנו מתפללים ותהר ליבנו לעבדך באמת.